לתכנן מסלול בטוקיו יכול להיות קצת מאתגר, ולא כי קשה להתמצא בה, אלא כי פשוט יש שם הכל. מסעדות, חנויות, מקדשים, פארקים ושווקים. אז איך מתכננים יום אחד מושלם בטוקיו? בסרטון הזה אני אראה לכם מסלול של יום טיול בטוקיו שמשלב קצת מכל דבר. קצת עיר, קצת שופינג, אולי גם טבע ואווירה מקומית. והכל בקצב נעים ובלי לרוץ. נתחיל את היום שלנו באזור המרכזי שימבשי, אבל אם ישנתם באזור אחר תוכלו לדלג ישר לאזור אומוטסנדו והרג'וקו. משם נעבור למקדש מייג'י המפורסם דרומית לשינג'וקו. אחר כך נדלג לאזור איקבוקורו בצפון טוקיו, נראה את סנשיין סיטי לפני שנחזור להעביר את הערב באזור שינג'וקו. שימבשי היא אחת התחנות הכי עמוסות בטוקיו, אבל אם מגיעים אליה מוקדם בבוקר יש לה קסם מיוחד. זה אזור של טוקיו האותנטית, עם פחות תיירים והרבה יותר יפנים שרצים בדרך לעבודה. אני ממליץ להתחיל פה את היום עם ארוחת בוקר פשוטה, אולי אוניגירי בתחנת הרכבת או ארוחת בוקר יפנית במסעדות הסמוכות לארקדים הצבעוניים. מכאן אנחנו קופצים לאומוטסנדו, אחד הרחובות היוקרתיים של טוקיו. זה מקום לראות את טוקיו היפה והאלגנטית עם חנויות מעוצבות וגם לא מעט בתי קפה חמודים. גם אם אתם לא בקטע של שופינג, שווה להסתובב פה רק כדי להרגיש את האווירה. ואם יש זמן, כנסו לסמטאות הצדדיות, שם יש בוטיקים מקומיים מעניינים במיוחד. אחרי שנחצה את הכביש ונלך כמה דקות ברגל, נגיע להרג'וקו. וההבדל בין האזורים הוא שמיים וארץ, מאומוטסנדו היוקרתית לרחוב הכי פרוע וצבעוני בטוקיו. טקש טדורי מלא בצעירים, אופנה יפנית מוזרה בקטע טוב, חנויות ממתקים, חנויות וינטג' וגם הרבה תיירים. אם בא לכם משהו מתוק או צילום אינסטגרמי, זה המקום. ומהעמולה של הרג'וקו נכנסים פתאום לשקט של יויוגי פארק, אחד המקומות הכי אהובים עליי בטוקיו, עם המון ירוק, עצים גבוהים, מדשאות, אנשים שעושים יוגה או סתם יושבים עם קפה. ובסיום השביל מקדש מייג'י, ממש ליד הפארק ואתם פתאום בתוך יער שקט, עם שערים יפנים מסורתיים, חצץ מתחת לרגליים ורוח אחרת לגמרי. זהו אחד המקדשים הכי חשובים בטוקיו, מוקדש לקיסר מייג'י. אז זו הרחבה המרכזית כאן. המקום מרשים בגודלו, אבל גם באנרגיה השלווה שבו. כמעט תמיד תראו שם איזה טקס, חתונה יפנית מסורתית או מבקרים מתפללים. אז אחרי שחווינו קצת את מקדש מייג'י, ניקח את הרכבת לכיוון איקבוקורו, אחת התחנות העמוסות ביותר בטוקיו, אבל גם אחת המעניינות שבהן. כשתצאו מהתחנה תרגישו מיד את האווירה השונה, יותר צעירה והרבה יותר צבעונית. אם אתם חובבי אנימה או גיימינג, מומלץ לכם לבקר בסנשיין סיטי, קניון ענקי שכולל גם את הפוקימון סנטר מגה טוקיו, שהיא חנות חובה למעריצים של פוקימון. יש גם חנויות של אנימה ומנגה, כולל אנימייט הענקית, עם כמה קומות של פריטים, פיגרים, פוסטרים וכל מה שקשור לתרבות הפופ היפנית. אם אתם נעשים רעבים, איקבוקורו מציעה המון אפשרויות אוכל מעולות, כולל אוכל רחוב, מסעדות ראמן שוות, וגם קינוחים יפניים מאוד מיוחדים. אחרי שבילינו באיקבוקורו, ניסע ברכבת כמה תחנות דרומה ונגיע לשינג'וקו, אולי אחד האזורים הכי דינמיים והכי טוקיו שיש. כשתצאו מהתחנה תרגישו כאילו הגעתם לעיר אחרת, עם גורדי שחקים, שלטים מוארים והמוני אנשים בתנועה מתמדת. אבל רגע לפני שאתם הולכים לאיבוד בתוך הבניינים הגבוהים, אני ממליץ לכם לפנות לפינה אחרת של שינג'וקו, אומוידה יוקוצ'ו, או בתרגום חופשי אם תרצו, סמטת הזיכרונות. המון ברים קטנים ואיזקאיות, מקומות ממש חמודים, עד 5-6 אנשים. מדובר ברחוב קטן וצר, כמעט חבוי, שבו תמצאו עשרות ברים קטנטנים, דוכנים של יקיטורי, שהם שיפודי עוף על הגריל, או מרקים מסורתיים, הכל באווירה חמימה אינטימית ונוסטלגית. הסמטה הזו נותנת הצצה לטוקיו של פעם, עם אורות עמומים, ריחות מהגריל ותחושה של מקום סודי שאתם ברי מזל שמצאתם. זה מקום מושלם לעצירה לארוחת ערב כלילה או סתם לחוס סאקה. ואחרי זה אפשר להמשיך לסיבוב ברחוב קבוקיצ'ו, לראות את הצד הפרוע של שינג'וקו, אפילו אם רק מבחוץ, או לעלות לתצפית החינמית ממגדל ממשלת טוקיו, כדי לראות את כל העיר פרוסה לפניכם בלילה. אחרי יום מלא בחוויות, מטיול רגוע ביויוגי פארק, דרך שיטוט בחנויות המיוחדות של הרג'וקו, ועד ארוחת ערב קסומה בסמטאות של שינג'וקו, הגיע הזמן לסגור את היום. טוקיו היא עיר שאי אפשר להספיק ביום אחד, וזה חלק מהיופי שלה.
היא מזמינה אתכם לחזור שוב, לגלות עוד פינה, עוד טעם, עוד רגע קטן שמרגיש גדול. אם אהבתם את הסיור הזה, אל תשכחו להירשם לערוץ ולשתף חברים שמתכננים טיול ביפן. אנחנו נתראה בפרק הבא עם עוד הרפתקה בין הסמטאות, השווקים והקסם של יפן.